ברוכים הבאים לערב מיוחד של סיפורים, יום הולדת 120 ללוי אשכול. לך תיקח לך פוליטיקאי ותארגן לו את האגו ותסדר לו את הסיפור, ומה שלא תערבב לו בסופו של דבר יבוא האגו לפניו ולא תדע אם זה הוא או האגו שלו. בסופו של דבר ראש ממשלה צריך שיהיה לו אגו, והנה אוקסימורון, בן אדם שאין לו אגו. ואני אומר את זה כבן אדם שחי את האיש הזה במשך שנתיים, כשכתבתי ספר יחד עם לובה אליאב, ובשנתיים האלה מלובה אליאב רק שמעתי דבר אחד, ולוי אשכול אמר, ולוי אשכול עשה, ולוי אשכול עשה, ולוי אשכול עשה, ולוי אשכול עשה ועשה ועשה ועשה, וכשלוי אשכול עשה הוא עכשיו המשיך לעשות, והוא עשה ועשה ועשה. שנתיים שמעתי ואמרתי, איך יכול בן אדם כזה כל כך הרבה לעשות ופחות לדבר? בן גוריון דיבר, בן גוריון נאם, בן גוריון חזה, בן גוריון שכנע, בן גוריון הלהיב, אשכול עשה. האיש הזה שהיה מה שנקרא מנץ', ומנץ' במובן הכי פתוח של המילה, צריך היה גם להיות ראש ממשלה. תראו לי עכשיו בסדרת ראשי הממשלה מי אשכול והלאה, מי מהם היינו אומרים עליו מנץ'? הוא היה מנץ'. וכאיש כזה שאתה מנץ', אתה לא שם לב שכשאתה עושה, הרבה יושבים עם הקלפים של העשייה ופורטים את הקלפים האלה אחד לאחד לסיפורים אישיים של עצמם ולאו דווקא שלך העושה. יש כאלה שמספרים סיפורים ויש כאלה שעושים. יש כאלה שעושים ולא מספרים סיפורים, ואנשים חושבים שאולי הם לא עשו. יש אנשים שמתחילים את הסיפור של עצמם עוד לפני שנולדו, ויש כאלה שמתחילים את הסיפור של עצמם הרבה לפני שהם נולדו ומשאירים סיפור אחריהם הרבה שהם הולכים לעולמם באופן פיזי. האיש הזה, לוי אשכול, הביא איתו את כל הסיפור ולא פחד להשאיר אפילו גלות ארוכה מאחוריו, כשכולם התפארו ב להרוג, לחסל, להשמיד ולבער את השפה הנגועה הזאת בגלות, את היידיש. הוא ידע להצמיח אותה מתוך עצמו, כאילו זאת הייתה השפה שהאבא שלי צריך היה לבוא איתה מבגדד. והנה אתם רואים בן אדם שלא מוותר על העבר שלו, by hook, by crook, או בכל מה שזה לא יהיה. והוא מצליח, אבל בסופו של דבר כשהוא מצליח, כל אחד יכול לחתום חתימה, הנה אני הצלחתי, והוא בעצם רק היה שם. אבל אנחנו יודעים היום, גבירותיי ורבותיי, שאחד הדברים שקרו טוב למדינה הזאת, זה האיש לוי אשכול, שהיה ראש ממשלה יחיד, אני חושב, בכל ההיסטוריה של ראשי הממשלה, שלא חשב על עצמו, אלא חשב כל הזמן על הסביבה, על האחרים, ועל מה הוא ישאיר אחריו. והוא ישאיר המון. האיש הזה, שאני יכול להגיד לכם שכשאני הגעתי לארץ כתינוק בן 3, הוא כבר היה האיש שארגן וסידר ועשה, ולידו לובה רץ ומתרוצץ, ואני מגיע למקום שבעצם אין כלום. שלמה הלל, שיהיה לי בריא להרבה שנים, האיש הזה, הוא אומר לי, אתה יודע, אני בא מעיראק, אחרי שאני ארגנתי את כל מה שצריך לארגן, הייתי בפרס והייתי בעיראק והגעתי ארצה, והשנה היא שנת 50, ואני אומר, הנה, אני צריך עכשיו להגיד להם מהר, צריכים להכין, כי אני הולך להביא הרבה אנשים, אני הולך להביא לפחות 10,000 עולים. ואיך הם יקלטו פה, מה יקרה? ואני נפגש עם אשכול, ואני אומר לו, אשכול, תשמע, יבואו לפחות 10,000 איש. ולא והיה שם בפגישה הזאת. והוא אומר לו, אל תביא אותם, תגיד להם שיחכו, במיוחד לעיראק, שישארו שם. אין לי בית, אין לי מקום, אין לי אוכל, אין לי כלום לתת להם. תגיד להם שישארו, שיחכו עוד שנה, עוד שנתיים. שלמה הלל אומר, רגע, זה לא יכול להיות. מה, אני עובד כל כך קשה בשביל להביא 10,000, הוא לא רוצה? והוא גר אז באותם הימים ברחוב בן יהודה, קרוב לבית של בן גוריון, ובן גוריון שומע הכל ויודע הכל, וכמו שהוא יוצא מאשכול, הוא כבר מוזמן לבוא
לבן גוריון. ובן גוריון אומר לו, נו, מה אשכול אמר לך בקשר ל-10,000 איש שאתה רוצה להביא? אומר לו, הוא אמר לי לחכות שנה, שנתיים, שלא יעלו. אומר, והם מוכנים כבר לעלייה? אומר, מה זה אומר מוכנים? הם כבר, אין להם כבר פספורטים, אין להם כבר דרכונים, דרכונים עיראקים, הם ויתרו על הדרכונים, ויתרו על הכל, הם כבר מוכנים, זהו, הם חייבים לעלות, אין להם איפה להיות כבר. אז אומר, יש כל צדק, אין מים, אין בתים, אין כלום, אבל אתה יודע מה? תביא אותם. והביאו אותם, אלא שלא באו 10,000 במקרה הזה, במשך שנה אחת בלבד, עלו בעזרתו האדיבה של האיש הזה, שלמה הלל, 110, 110, איך אומרים? 110? 110? 110, אוקיי? 110 עיראקים במכה אחת. ואני מגיע, ולא בא אומר לו, מה אני עושה? מה אני עושה? יש כל, אני צריך לעשות מה, מה? הוא אומר, לא יודע, תן להם חתיכת בד, תן להם קרש, תן להם פח, תן להם, שים להם מעל הראש, תגיד להם זה בית, לא מעניין אותי. זה מה שאתה עושה. ואולי לא היו הדברים מעולם, ואולי מעולם לא השכמתי עם שחר לגן לעובדו בזיעת הפיים. מעולם בימים ארוכים, בימים ארוכים, ביוקדים של קציר, ממרומי עגלה מוסת אלומות, לא נתתי קולי בשיר. בתכלת שוקטה ובתום של כנרת שלי, או כנרת שלי, והיית או חלמתי חלום של כנרת שלי. פתחנו בשירה של רחל, ולא בכדי, כי רחל בא מהמקום בו הגיע בעצם לוי אשכול מדגניה. חני דינור. תודה. אז אנחנו היום, גבירותיי ורבותיי, נקדיש את הזמן הקרוב לספר סיפורים על האיש הזה, מפי אנשים שלא הכירו אותו כמוני בגיל 3, ואחר כך שמעו עליו הרבה מאוד בזמן חייו. אני אזמין את האנשים שיכולים להביא את הסיפור ממש מקרוב.
את הראשונה נזמין לכל המוזיקה שלך, ככה שתינה את הקצב, את אופרה אשכול נבו, בבקשה, כן? ולידה האיש שעבד איתו, שראה אותו, שהכיר אותו וכו' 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 וכו', אהרון ידלין. ואם כבר אומרים, אז אנחנו כמובן עם אברהם בייגה שוחט, פרופסור מיכאל בר זוהר, ולידו עוזי ברעם, שהוא היה צעיר כשהכיר את אשכול, אבל האבא שלו עשה איתו הרבה מאוד עבודה, ואת אלי אמיר, שהגיע כבר מבושל היטב בימים ההם שאשכול עשה את העבודה שלו והקים לנו כאן ארץ נהדרת. מה אני אגיד לכם, כשאני מסתכל עכשיו אני אומר, הנה הנוער, שימו לב, הנוער שבעצם הכיר את לוי אשכול כנוער, יש נוער שאפילו התחתן עם המשפחה, והיחיד שאפשר לומר שהיה אז צעיר אבל לא ממש נוער, זה אהרון. מי זה היה האיש הזה, לוי אשכול, אהרון? אני הכרתי את לוי אשכול עוד לפני שהיה ראש הממשלה, כאשר עשה באמת את המפעל הגדול והאדיר של התיישבות העולים ברחבי ארץ ישראל. עשרות יישובים שיצרו יחד עם התנועה הקיבוצית את החקלאות העברית בארץ ישראל ובמדינת ישראל. אבל הפגישה האינטנסיבית שלי עם לוי אשכול, ואז עמדתי על אישיותו הנפלאה, הייתה כאשר כיהנתי כמזכיר קיבוץ חצרים בתקופה משברית של הקיבוץ. מה היה המשבר? עלינו להתיישבות בנגב במסגרת 11 הנקודות עוד לפני הקמת המדינה. התחלנו בעבודה חקלאית, ירקות. רק לאלה שלא יודעים, 11 נקודות זה הקיבוצים בנגב המערבי, זה בערי, זה חצרים. כן, זה גם בנגב המרכזי, זה משמע הנגב ושובל וגם אורים ואפילו מושב נבטים של יהודי קוצ'ין ומושב דתי תקומה. אבל הדבר העיקרי ששייך באמת לחצרים זה שהתחלנו לגדל גם גידולי תעשייה, כותנה למשל, נתנו עצים מסוגים שונים, כפנים, זיתים וכדומה, ולאט לאט התברר שבתוך השטחים יש קרחות ששום דבר לא גדל בהם. ביקשנו סיוע מתחנת הניסיונות החקלאית ברחובות ואמרו לנו הקרקע מלוכה, לא אכניס אתכם לנוסחאות הכימיות, אבל הקרקע מלוכה, שום דבר לא יכול לצמוח בקרקע הזאת. ואנחנו היינו מאז ועד היום קיבוץ מאוד אחראי מבחינה כלכלית. לא אהבנו להיות חייבים לבנקים, לא עשינו גירעונות, התחלנו לחסוך גם לפנסיה וגם להשקעות בעצמנו, והחבר'ה החקלאים והמשקיסטים אמרו, אם הקרקע מלוכה, אם אי אפשר לגדל גידולים רווחיים, צריך לעזוב את המקום של חצרים ולחפש מקום אחר. והתחיל כמובן ויכוח וסערת רוחות בתוך הקיבוץ. אני הייתי מזכיר, וכבר אז ידעתי את החשיבותה של התקשורת. כמה היית אז? בן כמה הייתי אז? 22, 23. אתם מבינים שאז בני 22 ניהלו מערכות? כן, אז אני כבר... בבני 26 היו כבר מנכ"לים של משרדים. ידעתי כבר אז את חשיבותה של התקשורת, והפכתי את הבעיה של המלח בחצרים לבעיה לאומית. עשינו גם קלפי, והרוב החליט לעזוב את המקום, וזה התפרסם בכל הארץ, והתחילו להגיע אלינו גם מזכירות התנועה הקיבוצית, וכמובן רענן וייס שהיה מנהל המחלקה להתיישבות, והגיעו שני הגדולים, לוי אשכול
ודוד בן גוריון. בפעם הראשונה שאשכול הגיע והסבירו לו שאין סיכוי לרווחיות ושחצרים אם אין סיכוי לרווחיות לא תישאר במקום, הוא אמר לי, כנראה שצודקים. עשיתי חשבון שלהחזיק אתכם בבית מלון בתל אביב יהיה יותר זול מאשר להתמודד עם הקרקע המלוכה. בינתיים עוד נמשך הוויכוח בתוך התנועה הקיבוצית, בעיקר מנהיגות התנועה הקיבוצית, ואשכול החליט לבוא פעם שנייה. בפעם השנייה כשהוא הגיע הייתה התקפת הרבה בארץ ובעיקר בנגב, ואנחנו יצאנו בתופים ובמחולות, עשינו רעשים אדירים כדי לגרש את הארבה, ואשכול מסתכל עלינו, ואני ראיתי שאפילו היו לו דמעות בעיניים, והוא אומר לי, אהרון, במסירות נפש כזאת אתם מגינים על האדמה, לא עוזבים את המקום, ואני מבטיח לכם עזרה במחקר איך מתמודדים עם המלח, ואם צריך מים כדי לשטוף את המלח עמוק לתוך הקרקע, נדאג לכם לכמויות מים למשימה הזאת, אתם נשארים. אהרון ידלין. כן, רק לומר על בן גוריון, כשבן גוריון בא, הוא אמר ככה, אם בעיית המלח היא בעיה לוקלית, רק בחצרים, אז בסדר, תעברו. אם זה בעיה אופיינית לכל הנגב, בשום פנים לא לעזוב. אבל אם אתם עוזבים, אנחנו חשבנו לעבור לשער הנגב. אולי להתאחד עם קיבוץ גאיבים, אם אתם מתמצאים איפה זה. אבל בן גוריון אמר, אם עוזבים, דרומה. אהרון ידלין. מיקי, מיקי בר זוהר, מה טיב היחסים בין לוי אשכול לבן גוריון? היה פעם רומן גדול, מה קורה? היו יחסים מצוינים, בן גוריון מאוד אהב את אשכול, מאוד האמין באשכול, אשכול העריץ אותו, ואשכול היה למעשה יד ימינו מלכתחילה, עוד מימי ההגנה בבית האדום, לפני שקמה המדינה, אשכול היה למעשה יד ימינו של בן גוריון, ואשכול אגב הביא לו את שמעון פרס מהקיבוץ, כדי שגם הוא יהיה שם, והוא שאל אותו, אמר לו, יונגרמן, אתה יודע לשחות? הוא אמר לו, לא. הוא אומר, תיכנס לים, אם תצא החוצה, טוב, אם לא תצא, עוד יותר טוב. וביניהם היה באמת קשר מאוד חם, ובן גוריון מאוד שמח שיש לידו אדם כמו אשכול. בכמה מקרים, כשבן גוריון נכנס לעימות עם מפלגות שונות במדינה, אשכול זה שהרכיב לו את הקואליציה. אשכול הרכיב את כל הקואליציה, ובן גוריון לא התעסק בזה. המשבר פרץ אחרי שבן גוריון למעשה הוריש לאשכול את תפקיד ראש הממשלה ושר הביטחון, וזה כבר היה קשור עם פרשת לבון. מי בעצם סכסך בין אשכול לבין בן גוריון? זה היה משה דיין? שחיכה לא, מאוד שספיר לא יהיה במערכת ושגם הוא לא יהיה? לא היה צריך לסכסך ביניהם. זה הדבר שצמח על ויכוח עקרוני עמוק מאוד. תראה, היו שני כמה רמות של הוויכוח. אתה חייב להסביר את זה, כי אחת כמו הגברת דינור, לא הייתה אפילו אירוע מוחי במוחו של איש בימים ההם, והנוער הזה לא יודעים על מה אתה מדבר. בוא נשמע, ואתה כל כך בקיא בנושא. בהנהגה של המדינה, בן גוריון רצה לקדם את הצעירים. הייתה חבורה של צעירים, דיין, פרס, טדי קולק, אבא אבן, כל הקבוצה הזאת, סמך יזהר, יצחק נבון, נכון. כל הקבוצה הזאת של הצעירי מפאי, בן גוריון רוצה להעביר להם את המושכות. לעומתם קמה קבוצה של הוותיקים, כמו ישראל ישעיהו, גולדה מאיר, זלמן ארן, פנחס ספיר, ואשכול די נטע אליהם, שאמרו לא, איך אמר ישראל ישעיהו לבן גוריון, אתה נתת את הכותנות הפסים שלך לצעירים, אנחנו לא מבטרים בקלות, לנו יש שיניים. ונדמה לי שזיה מהרן אמר, הסקימוסים נוהגים להוציא את הסקנים שלהם לקרח, עם הקערית אורז. אנחנו לא מבטרים. ולמעשה, כל אותה פרשת לבון, שהיה ויכוח על הנושא, האם להקים
ועדת חקירה שתבדוק מבחינה משפטית האם הדברים נעשו כמו שצריך, הפכה להיות שדה קרב בין הוותיקים לבין הצעירים, ופה הוותיקים ניצחו, והצעירים, העלייתם לשלטון נדחתה בכמה שנים טובות. עכשיו, בן גוריון בתקופה ההיא היה די מבודד, מפני שתתפלאו, הוא חשב בתום לב שאם יש בעיה כמו בעיה של הבעיה של עסק ביש במצרים, פרשה קשה שבעקבותיה ניטלו בחורים וקיבלו מאסרים ממושכים, אחד התאבד, האם אנחנו לא צריכים לבדוק אותה מבחינה משפטית? היום כל ילד יודע שכשיש בעיה כזאת מקימים ועדת חקירה משפטית. בזמנו היה ויכוח בינו לבין אשכול. אשכול רצה בכל מחיר להגיע להרגעת הרוחות ולהגיע לפתרון שיהיה פתרון מעשי. בן גוריון לא דיבר על מעשה, בן גוריון רצה את ועדת החקירה שלו. ומאחר ואשכול התנגד, זה גרם לבן גוריון לקום נגד אשכול בכל הכוח. ובן גוריון כשהוא קם נגד מישהו, זה היה אצלו קיצוני מאוד. והמעמד של אשכול בעיניו מיד יידרדר. עד כך שכאשר אשכול מת, ואנחנו נפטר, מת, אותו דבר, זה עברית. ניסינו לשכנע את בן גוריון ללכת ללוויה של אשכול. אבל לא, אני לא הולך, לא. אמרנו, תשמע, אשכול, תראה, כל השנים הלכתי ליד. מה היה תפקידך בכוח אז באותם הימים? אני כתבת ביוגרף של בן גוריון, ישבתי ושרצתי אצלו כל הזמן. וניסינו לשכנע אותו, תלך ללוויה. אז הוא אמר, אני לא הולך ללוויה שלו, שהוא לא הולך ללוויה שלי. ובזה הוויכוח נגמר, הוא לא הלך. פרופסור מיכאל בר זוהר. גברת נבו, את מתפתלת כאן ואני רוצה לדעת על שום מה. שום הדברים שנאמרו, שכאילו השתמע שלא נחקר העניין הזה, ולא היו ועדות, ולא היו שופטים שהיו מעורבים בכל העניין ולא חקרו את זה. היו שלוש ועדות. הריב התחיל אחרי שלוש ועדות ואחרי שלוש חקירות. אז אשכול אמר בצדק, זה מספיק, כמה ועדות יכולות להיות, צריך ללכת קדימה. ופה היה הריב, זה לא שהוא אמר לא לחקור, חקרו את זה. עוזי, אתה כותב אין אהבה בעיר. כן, נכון. ואין אהבה בעיר, מה משתמע מהדברים האלה? אין אהבה בעיר זה רומן שכתבתי ב-2009, זה על ירושלים בעיניים של ילד בשנות ה-40 המאוחרות. אבל אומנם יש לי כאן את הרומן, אבל אני חושב שאני אדלג על זה, ואני אגיד איך הייתה ההיכרות הראשונה שלי עם אשכול, הראשונה אי פעם. אני ילד בן 9, נוסע עם אבא שלי לדגניה. למה הוא בדגניה צריך להרצות כמה הרצאות מטעם המפלגה, והוא לוקח אותי איתו. אנחנו נוסעים באוטובוס, וגם הכוונה לחזור כלעומת שבאנו, ופתאום ביום האחרון, יום שבת, אומרים לנו, יש לכם מזל, לוי שקולניק, מזכיר מועצת פועלי תל אביב, נמצא בדגניה, הוא ייקח אתכם טרמפ לתל אביב. אני יושב מאחורה, אני שומע את השיחה בין לוי שקולניק ומשה ברם. משה ברם עד נראה לי איש מאוד חשוב, אבא, אבל הבנתי, אבל אבא הבנתי, משה ברם. אבל הבנתי שלעומת לוי שקולניק הוא לא חשוב. כי לוי שקולניק כל הזמן אמר, דיברתי עם בן גוריון ועם רמז ועם שרת ועם גולדה, ואבא שלי לא דיבר איתם כל יום באותה תקופה. עד שהגענו לאפולה. כשהגענו לאפולה, הגענו לתנובה של אפולה. ובתנובה אמרתי לאבא שלי, תן לי כסף, אני רוצה לקנות עיתון. תארו לכם, עד היום מוכרים את דבר בקיוסקים. והלכתי וקניתי עיתון, זה היה יום ראשון, שום דבר לא עניין אותי בעיתון, אלא מה תוצאת הכדורגל מאתמול בין הפועל תל אביב ומכבי תל אביב. ולהפתעתי ותדהמתי אני פותח 4-1 לטובת הפועל תל אביב. אני כבר אז מבין מה התפקיד של אשכול בכוח, הוא מזכיר מועצת פועלי תל אביב. ואני אומר לו, שקולניק, שלח לי שאני מפריע. הפועל תל אביב ניצח את מכבי תל אביב 4-1, בטח אתה תעשה משהו עם השחקנים. ופתאום ראיתי שהעניין בכלל לא מושך את תשומת ליבו, והיוקרה של אשכול בעיניי ירדה מאוד עד שהכרתי אותו פעם נוספת.
כי איך יכול להיות שמזכיר מועצת פועלי תל אביב את הדבר החשוב ביותר שעומד בראש מעיינם של פועלי תל אביב הוא זונח? ואבא שלי, הוא דווקא היה חובב ספורט כזה, הוא אומר לאשכול תעשה משהו, הוא אומר כן כן, אבל ראיתי שהעניין לא עניין אותו. אבל אני רוצה הערה קטנה בקיצור, שהיא דווקא קצת מסבירה מה קורה. בשנת 68-69, אני לא זוכר בדיוק מתי, אולי אפילו, מטלפן אליי חיים ישראלי, שהיה משנה למנכ״ל ראש הממשלה, אבל האיש שמוציג ומביא. והוא אומר לי, שתר ביטחון, איש, אומר, איש אמונו של בן גוריון. של בן גוריון ושל כל השאר אחריו. והוא, איש אמונו של הביטחון הישראלי. כן, של כל שרי הביטחון לכל טבעיהם. והוא אומר לי, הוא אומר לי, שמע, אני רוצה להגיד לך, יש איזה דבר לא נעים. בן גוריון נמצא בקינג דיוויד, נקבעו לו כמה פגישות ויש פגישה שבוטלה. לא נעים ליצור מצב שאין לו פגישה. אולי תבוא לפגישה עם בן גוריון, זה היה מאוד חשוב בעיניי, למרות שאני לא תמכתי בבן גוריון בפרשה. אני באתי לבן גוריון ולקחתי איתי את אחי חיים ברם, שעד הוא עוד לא היה השמאלני שלעומתו, אני גאולה כהן. הלכנו לשיחה עם בן גוריון, ומה שאני זוכר ואני חייב לומר, שהיה לו יחס שלילי נקודתי לאשכול, לא כל כך כלפי גולדה, לא כל כך כלפי אחרים. ואני, שאני הכרתי את אשכול, לא ההיכרות כמו שהמשפחה, אשכול היה אדם אמיתי, אדם לבבי, אדם שמגיב. ושאני ראיתי את העומק של הקרע שיש ביניהם, אחרי שבן גוריון כבר עבר הרבה דברים, הוא כבר דיבר על גולדה כמעט בחיבה, אני הבנתי אז שהקרע שאירע ביניהם, הוא לעולם לא יכול להתאחות. להתאחות, להימחות, רציתי. עוזי ברם. בייגה, תגיד, אתה החלפת את אשכול בעצם, הפכת להיות שר אוצר, וגם התחתנת עם ביתו. מתי זה מתחיל? קודם אתה מתחתן או קודם אתה שר אוצר? יש לנו קהל אקטיבי היום, כן? טוב, אני רוצה כמה מילים להגיד. קודם כל, שתי הערות באמת קצרות. אחת, תראו איך הדברים מתרחשים. אהרון ידין סיפר על הפגישה עם אשכול בקשר להועדת היישוב, והיא הועדת היישוב. אני יכול להגיד לכם בדיוק את התאריך, ואחרי זה תבינו גם למה. התאריך היה בדיוק ב-16 לחודש יולי 1959. תשאלו אותי מאיפה אני יודע, אני כל כך הרבה זוכר את היומן של אשכול. יום למחרת הייתה החתונה שלנו בבית של אשכול. יפה. ואשכול חזר, ואשכול חזר ב-4 בבוקר מחצרים. וכנראה שכל האירוע מאוד השפיע עליו, הוא קיבל מעין התקף לב, ולא היה ברור אם החתונה תתקיים באותו מקום. היום קוראים לזה אירוע לבבי. מה שקרה, שבסופו של דבר, לקראת אחרי הצהריים, הפגישה החתונה הייתה אחרי הצהריים בבית, הוא הרגיש טוב, ולשמחתי הרבה, החתונה התקיימה. אני רוצה במילה אחת אולי להגיד, ומתוך זה גם זה יתחבר אולי לתפקיד שאחרי זה אני עשיתי באותו בניין, באותו חדר. אם צריך לשים פרופיל של אשכול ולשאול מה היו הדברים העיקריים שיפיינו אותו, אז הייתי אומר שהוא, הייתי קורא לו הבנאי הגדול. צריך לזכור, אשכול עלה לארץ ב-1914, בהיותו בן 19, וכבר אני לא מונה את כל הנקודות, ב-1920 הוא היה במרכז החקלאי והקימו את גן יבט. לאורך חייו, שאתה מחפש את העקבות שלו בפיתוחה של ארץ ישראל, טרם הקמת המדינה, ואחר כך, אז אתה מוצא אותו ביכולת מופלאה לחשוב על עניין המים ולהקים את חברת מקורות ב-1937, ושנתיים קודם לשבת שנה בגרמניה ולהעביר את הכסף של היהודים הגרמנים
שכבר ראו את השלטון הנאצי, והם נתנו להם להעביר את הכסף לארץ ולקנות בזה צינורות כדי להקים את מפעלי המים הראשונים. אתה רואה אותו במטה הארצי של ההגנה ב-1941, שזה היה תפקיד חשוב מאוד, מזכיר מועצת פועלי תל אביב, כפי שאוזי הזכיר, אבל בעיקר לאחר מכן הייתה בעיה של שיכון. מי הקים את עמידר? אשכול הקים את עמידר כיוזם של החברה הזאת, ובעיקר, בעיקר, פעולות של התיישבות, כולל התיישבות האלף בשרון שהייתה לפני מלחמת העולם, וכמובן בתפקידיו מ-1948 כיושב ראש מחלקת ההתיישבות של הסוכנות וגזבר הסוכנות, ואהרון הקמה לא של עשרות יישובים, אלא למעלה מ-180 יישובים, מושבים וקיבוצים שקמו בארבע שנים, בין 1948 ל-52, וב-51 הוא נכנס לממשלה כשר חקלאות ונשאר כמנהל מחלקת ההתיישבות של הסוכנות עד 1960 ומשהו, כי הוא ראה בזה דבר עליון שחייבים להקפיד עליו, וכמובן... עד שהוא שטף את המים, את המלח בעזרת מים מיוחדים. בקיבוץ חצרים. כן. יפה, אדם. ואחרי זה כמובן את תפקיד שר אוצר. אשכול התמנה לשר אוצר השני של מדינת ישראל ב-1952, ובמשך 11 שנים עד שהתמנה לראש ממשלה ב-1963, היה דמות דומיננטית ומרכזית בפיתוח של הכלכלה הישראלית, ממשק שכמעט לא היה בו ייצוא, כמעט לא הייתה תעשייה, הייתה חקלאות מסוימת. ב-11 שנים הדברים השתנו לחלוטין. זה לא רק הצד הכלכלי והמשקי הגדול שהיה, אלא גם הקמת בנק ישראל והקמת אגף תקציבים, ונושא המים שהתחיל בחברת מקורות ב-37. כשמעיינים בהיסטוריה של האיש הזה, בביוגרפיה של האיש הזה, זה לא ביוגרפיה, זו היסטוריה. הוא עושה כל כך הרבה דברים, שאתה אומר, זה לא יכול להיות שהיה בן אדם אחד. 55 היה עניין של קו ירקון נגב, שזה היה הקו הראשון שהוליך מים לנגב, ואחרי זה כמובן המוביל הארצי, שבסוף שנות ה-50, פרויקט אדיר במונחים של אז, שחנכו אותו כבר שהוא היה ראש ממשלה ב-64, ולכן לאורך כל הדרך אפשר לראות שהבן אדם הזה, הוא לא היה פילוסוף גדול, הוא לא היה נואם גדול, אבל הוא היה איש ביצוע מדרגה עליונה. ברגע, אתה עברת על כל הדברים שהוא עשה, אותי מעניין לבדוק מתי אתה נפגש איתו פעם ראשונה. אני תכף אספר לך. לא, לא, תן לי אותה עכשיו. לא. מתי אתה, אני רוצה את נקודה, כי מיקי ישר נדלק. הנה, זה הסיפור. נכון, מיקי? אני לא יודע, אני צריך לקבל אישור מהגברת. תעזור, תן לנו את הסיפור. האישור קיים, קיבלת. יש אישור. אפשר? יש אישור. תראה, רעייתי שתחיה, ואני חברים כבר מגיל 15, אוקיי? חמש דקות מעכשיו. תרם קום המדינה. והיא גרה בתל אביב, ואני גרתי בתל אביב, והייתי מסתובב קצת אצלם בבית. וראיתי את אופרה בתור ילדה קטנה, וראיתי גם אותה, ולא דיברתי איתו. אבל האמת, שכאשר התבגרנו, וכאשר הייתי חבר נחל עוז... מתי ביקשת את ידם מהאדון הנכבד? אני אגיד לך למה אני שואל. כי כשאני ביקשתי את ידה של... חברתי שהפכה להיות רעייתי, האבא שלה ישב במנצ'סטר ואמרת לו, I want to ask for the hand of your daughter. אז הוא אמר לי, now that you've taken all the body, you want her hand? אני מתאר לעצמי, אני מתאר לעצמי. לא, זה היה אז אחרת, אבל לא חשוב. אני מתאר לעצמי שאצלך זה היה קרוב לוודאי איזה בדיחה הייתה שם. אבל... מה היה השיח שלך איתו בעניין הזה? תעזוב את הדברים הגדולים, אנחנו מכירים, אנחנו פה בשביל לדעת את הדברים הקטנים. פידעתי, הוא שמע על העניין, וזהו, אני לא חושב שהייתי צריך... האמא סדרה את הכל. אבל זה בסדר, לא היו פורמליסטיקות מהסוג הזה אז. מה שאני רוצה להגיד, מעבר לכמובן ראש ממשלה, והמרכיב השני באישיותו, המרכיב של הפיוס,
ושל אי הקצנה וביטול הממשל הצבאי והעלאת עצמות ז'בוטינסקי והפשרות בתוך המפלגה ואפילו... זה מעשה אדיר, אתה עובר על זה כאילו זה כלום. מדינת ישראל של אותן השנים להגיד אני נותן אישור להעלות את עצמותיו של ז'בוטינסקי זה לא דבר שהולך ברגל. זה עניין מאוד מאוד כבד. והיה לו את האומץ. היה לו את האומץ לעשות את זה. זה היה גם היה צילו של בן גוריון בעניין הזה. כי בן גוריון סרב להעלות אותו. זה מה שאני אומר. כי ז'בוטינסקי דרש שזה תהיה החלטת ממשלה. ואשכול עשה את העניין כדי לאפשר את המתחים בתוך הקבוצות. זה אחד הדברים שמעידים על גדלותו, על גדולתו של האיש הזה. כן, מיקי. המרכיב המרכזי באישיות, הייתי אומר, הניסיון לפשר, לא להקצין עמדות, והדבר הנוסף, אתה ראש ממשלה, אבל אתה לא אלוהים. אתה בן אדם רגיל. איפה מוצאים אשכול לימינו אלה? כדי לפשר, לסדר, לארגן, להרגיע. מה אתה אומר, מיקי? אני רוצה לומר משהו לגבי עצמות ז'בוטינסקי. אשכול באמת היה אדם, בדיוק כמו שבאי גם תאר אותו, איש חם, אדם אנושי, מנש, כמו שמלית אמרת קודם. בן גוריון היה אדם עם תפיסה פוליטית מאוד מאוד חדה. הוא ידע כל הזמן שהסכנה היחידה לתנועת העבודה, להגמוניה של תנועת העבודה בארץ ישראל, באה מצד חירות, מצד מפלגתו של בגין, שהייתה מפלגה עממית גדולה מאוד, והוא היה באמת פופוליסט, ומשך המונים אחריו. ומשום כך בן גוריון תמיד נידה בצורה מאוד חריפה, אולי אפילו אכזרית, את חירות, תנועת החירות, מכלל ישראל. הוא דיבר להקים ממשלות בלי חירות ומקי. והנה, בא מיד עכשיו, בן אדם אחריו. עכשיו, רגע אחד. בואו נעשה רגע אחד שולם. לא, בדיוק ככה. בן גוריון ידע שאם ייתנו הכשר לימין, לתנועת החירות, זה ישנה את כל המצב. משום כך, שני דברים הוא לא עשה. הוא לא הכניס אותם לממשלה, והוא לא הרשה להעלות את עצמו ז'בוטינסקי. הוא אמר, עם ישראל זקוק ליהודים חיים, ולא לעצמות של יהודים מתים. לא משנה שהוא העלה את עצמות רוטשילד ואחרים, זה לא שינה. זו הייתה הגישה. ובאמת, כאשר העלו את עצמות ז'בוטינסקי, ועם ישראל ראה את בגין הולך אחרי אהרון בלוויה ממלכתית, עם ישראל אמר את זה רגע אחד, אז הוא לא כל כך נורא אם ככה מכבדים אותו. וכאשר באה מלחמת ששת הימים, ובגין היה שר בממשלה, אמר עם ישראל, הוא יכול להיות גם שר, כלומר הוא לא כל כך נורא כמו שבן גוריון תיאר אותו כל השנים. פעם ראשונה שאני שומע את הפרשנות הזאת, איך שזה השפיע, פעם ראשונה מיקי. אין לזה ידיים ורגליים. אני רוצה לומר בעניין הזה. על סמך מה אתה אומר? אני רוצה לומר בעניין הזה. אתה לא יודע. חברים, אני רוצה רק להזכיר לכם שאנחנו באנו לספר סיפור ולא להתווכח. אני רוצה להעיר הערה לדברים של מיקי. בן גוריון טעה לגמרי לגבי עצמו ז'בוטינסקי ואשכול צדק לגמרי. בן גוריון חשב שאם יעלו את עצמו ז'בוטינסקי אז יהיו מצעדים של עלייה לקבר. והסתבר שהעלאת עצמו ז'בוטינסקי עברה בשקט, אנשים לא עלו במיוחד לקבר שלו, לא נתן שום הכשר לתנועת החירות. מה שנתן הכשר זה הדברים שבאו לאחר מכן. גם במיוחד מלחמת ששת הימים במידה מסוימת עם המרחבים הגדולים במלחמת יום כיפור. אלה שתי הסיבות שגרמו למהפך. העלאת עצמו את ז'בוטינסקי היה מעשה גדול של אשכול, ובן גוריון לפי דעתי טעה בעניין הזה. בוא נגיד שמששת הימים היה כבר אפשר להיות ימין באמת, כי היה כבר מה למכור בימין. היה למכור את השטחים ולמכור את סיני ולמכור את ארץ ישראל השלמה וכו'. אבל אלי אמיר, אתה מגיע לארץ הזאת כילד נחמד כזה. אני לא מאמין לך שאתה אומר שעלית ילד נחמד. מה, כשהוא היה ילד הוא היה נחמד, אני אומר לכם. אז אתה עולה כילד נחמד ומתקבל פה בארץ הזאת, ולוי אשכול בעצם היה אחד מהאנשים שגרם לכך שאתה תהיה פה ואני אהיה פה, ועוד הרבה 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 אחרים שבאו מכל מיני ארצות, תמנה אותם אתה. אבל אתה גם מגיע להיות יועץ במערכת הזאת בימים ההם, כשבעצם לא והיה סגן שר, ואתה היועץ שלו לענייני ערבים, כי כבר, בוא תן לנו אתה את התמונה. לא, קודם כל אני שמעתי פה השמצה נוראה. מה זה, אשכול הקים את המעברות? לא. לא, נכון? לא, לא והקים. לא, כי קיללנו את בן גוריון במעברה.
מה זה קיללנו אותו? אתה לא יודע מה זה, פעם הייתה שפה... אם לובה לא היה מקים את המעברות, לא היו היום יישובים. עכשיו שקט, תקשיב לי. הבנת? זה המפאיניק האמיתי, עיראקי, ככה צריך להיות. אני אומר לך, זה שאתם לא לקחתם עיראקי במפאי עד עצם היום הזה, תאמין לי, הפסדתם. הם לקחו. הנה, בבקשה. הם לקחו והוא קבר אותם. תשמע. הם לא ידעו את מי לבחור, אחד מהם יושב פה. בקיצור, בקיצור, בן גוריון פעם בא לפרדס חנה, שמע, גירשנו אותו. זה לא יאומן, כי כולם חשבו, הוא הקים את המעברות. אחרי זה נודע לי שיש כל. מה? גם אתה היית בפרדס חנה. בוודאי. כל אלה שאלו ב-40... היי, גם אתה היית בפרדס חנה, היינו שכנים. כן. עכשיו תשמע סיפור. על אשכול שמעתי ממש, כמובן, מלובה אהוב נפשי. באתי לעבוד עם לובה, ולובה מספר לי, כשהקימו את משרד הקליטה, ולובה מספר לי כל הזמן, אלי, אנחנו עובדים כמו שאני עבדתי עם אשכול. אנחנו עובדים כמו שאני עבדתי עם אשכול. ואז הוא אמר לי, אני אספר לך מה היה ברעיון שבאתי להתקבל לעבודה אצל אשכול. אשכול שואל אותי, אם אני נשוי. אמרתי לו, כן. אז הוא אמר, איי, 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 איי. אחר כך הוא שאל אותי, אם יש לי ילדים. אמרתי לו, כן, יש לי תינוק קטן, צביקה, יושב פה. ואשכול אומר לו, איי, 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 ואיי, איי. והוא אומר לו, אתה יתום? הוא אומר לו, לא, יש לי אמא זקנה. ואשכול אומר לו, איי, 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 איי. ואז לובה נבהל ואומר לו, אשכול, מה רע שיש לי אמא זקנה? מה רע שיש לי בן קטן תינוק? אז הוא אמר לו, אני צריך רווק יתום. זה אשכול, אבל אז גם... כי ההסבר שלו היה שהוא צריך בן אדם שיהיה פול טיים ג'וב. אין בית, אין אישה, אין ילדים, אין אף אחד. אתה צריך להיות יתום. זה מה שעשה לי לובה. שנה שלמה עיקר אותי מנשים. יום ולילה אנחנו עבדנו. עכשיו הוא התחיל לספר לי על יבבמבם של אשכול. יבבמבם, הוא אומר לי, אנחנו יושבים לאוטו. הוא אומר יבבמבם בסגנון עיראקי, אתם לא מבינים את זה, זה משהו אחר. אז הוא אומר, אשכול, היינו נוסעים, עוברים על הדואר, מדסקסים דברים, ובין לבין אשכול היה אומר, אוי יבבמבם, אוי יבבמבם. והנה מתמנה אשכול לראש הממשלה, ואני רוצה לבדוק את היבבמבם. משרד ראש הממשלה יש לו שתי כניסות, אחת של השרים וראש הממשלה, השנייה לעמך. כמה ימים אחרי שהוא התמנה, אני בא למדרגות של ראש הממשלה בבוקר, מתי שיש כל מה. ובא לו יש כל אפנדי, כבר בעל בעמיו, מלא, עולה את המדרגות ומתחיל לשיר לי יבבמבם. ואני אומר לו, אני מתפן לי, לא אומר לו, לא אומר שום דבר לא השתנה. הוא שר לי יבבמבם. אבל לא זה הסיפור. אני רוצה לספר לכם סיפור אחר. תראו, פה בייקה הזכיר את הממשל הצבאי. ביטול הממשל הצבאי הייתה החלטה עצומה. אני אז עבדתי בלשכת היועץ לענייני הערבים במשרד ראש הממשלה, ואנחנו דווקא תמכנו בביטול הממשל הצבאי. והשין בית התנגד, ואללה התנגד. מה זה, יבטלו את הממשל הצבאי? מחר, מחרתיים, הערבים האלה השתלטו עלינו. אשכול החליט לבטל את הממשל. זאת הייתה מהפכה. אבל לא רק זאת, זמן קצר אחרי זה הצענו לאשכול שיבקר בנצרת. פעם ראשונה ראש ממשלה יבקר בנצרת. קודמיו לא ביקרו בנצרת. ואשכול אומר כן, ושוב פעם השם בית משתולל ואללה משתולל, איך אפשר? נצרת, העיר הבירה של הערבים, מה יעשו לו שם? ואני נתבקשתי להיות איש הקשר לתיאום הביקור עם עדי יפה, שהיה ראש הלשכה שלו, לימים חבר כנסת. לעדי יפה עליו השלום היו לו משקפיים מספר 108. אתה לא יכול לראות שום דבר מהזכוכית הזאת, אז. עכשיו הוא היה לו כתב זעיר
והוא כתב על פתקים קטנים, כל בעיות מדינת ישראל ועם ישראל בפתק קטן אחד. זה היה עדי יפה. התחלנו לתאם את הביקור, ביקשו ממני, עדי מבקש ממני טיוטת נאום, אני כותב לאשכול טיוטת נאום, נאם אותה כמו שאמרתי, ואני יום קודם מתחילה הבטן לקרקר לי. ואני אומר לניסים תוקת לי, חברי במחוז הצפון, אני אומר לו, ניסים, אני לא יכול לישון, נו, בוא, אני בא לנצרת, בוא איתי. עברנו על המסלול, חישבנו זמנים, איפה היו מכשולים, מה היו, מגיעים לנצרת. קיבלו אותו כמו מלך. פרחים, ילדים ברחובות, איזה שמחה, בכנסייה. עוד לא הייתה נצרת עילית, כדי שתדעו על לא, איזה לא, נצרת לא הוא הייתה. מדבר. כן. הוא מדבר על נצרת שבא בעצם נצרת אל נאסרה. הערבית, נצרת הערבית, אל נאסרה. בדיוק. אנחנו מגיעים לארוחת הצהריים, שהיא הייתה למעשה במת הנאום המרכזית. קם סייף א-דין זועבי, הוא היה ראש העיר, גם איש מפאי, למעשה ברשימה נפרדת. רשימה ערבית, הפיתוח ומושער שהוא, אבל הוא היה מפאיניק, ומפאי אז הערימה על הערבים, הקים הם רשימות מטעם. הייתה רשימה, רשימה בת ברית. אהרון, חמוד שלי, תאמין לי אני יודע את ההיסטוריה הזאת. בקיצור, מגיע הרגע שקם תאופיק זייד, ראש האופוזיציה, לנאום. תאופיק זייד היה משורר, איש כריזמטי, נואם מעולה, ומה? קומוניסט. והוא מתחיל לנאום נאום נורא. אשכול מניח את הראש על כף היד ונרדם. נרדם. אוי ואבוי. אני דוקר את עדי ואני אומר לו, אשכול, עדי, אשכול נרדם. אז הוא אומר לי, מה אני אעשה? אמרתי לו, רחת פלסטין, מה קרה לך? מחר כל העיתונים יהיו העליב את הערבים ונרדם באמצע הנאום. הוא אומר לי, מה אתה רוצה שאני אעשה? אמרתי לו, תעלה לבמה, תן לו פתק, תן לו מים, תעיר אותו, תלחש לו באוזן, אני לא יודע, תעיר את האשכול. ועדי לא כל כך מתרגש. בקיצור, סיים את הנאום תאופיק זייד. ואז פתאום אשכול מוריד את היד, פוקח את העיניים, מסתכל ימין ושמאל, כמתעורר בשינה וקם. והוא עונה לתאופיק זייד על כל פסיק שאמר. משהו מדהים, עם מחאות כפיים של הקהל, ועדי חוגג, נותן לי מרפק בצלעות, ואומר לי, אלי, תלמד, כשזקני מפאי רוצים להתרכז, הם מנמנמים. אלי אמיר. אז הנה, אומר אלי שבן גוריון בא לפרדס חנה, והיינו שם בולגרים, והיינו שם רומנים, והיינו שם עיראקים, ותימנים. אלה ארבעת העדות שהיו בפרדס חנה, היו אוהלים מסודרים שורות שורות שורות, שזה היה ככה, זה לא ואליאב מצא אותם, את האוהלי סיירים האלה ועוד כמה אוהלים שפיצים, הוא מצא אותם במחנה 80, אז זה היה מחנה בריטי, והבריטים השאירו מחסנים שלמים עם המון אוהלים. אז הוא אמר לאשכול, יש לי אוהלים, הוא אומר, טוב מאוד, סדר אותם בשורות ותארגן אותם. והנה הוא ארגן אותם. היום באותו מקום בפרדס חנה, חבל שלא נשארנו שם, תאמינו לי. בנו וילות אדירות. הלכתי לשם להופעה בפני נוער, ואני יושב שם ואני אומר להם, אתם יודעים איפה אתם נמצאים? אתם יודעים איפה אתם נמצאים? אמרו לי, כאן זה שכונת הוילות היוקרתית של פרדס חנה. אז אמרתי, פה הייתה המעברה שלי. אבל מה שכן, את הוילות כולם סידרו אותם גם כאן עם שפיצים, כמו אוהלי סיירים. זה כולם עם שפיצים, וכולם נוטים בדיוק לאותו כיוון, ממזרח למערב. אני לא יודע מאיזה מחשבה זה בא, אבל בן גוריון בא לבקר, והוא כזה עשה את עצמו כאילו מתעניין, והוא הסתכל ואמר, הוא שמע משלמה הלל על העיראקים שהגיעו וזה, אז הוא אומר, אוה, זה, אתם יודעים, גם אני עיראקי. הסתכלו עליו, וואלה, זה חדש. תראו, אנחנו בסופו של דבר בני אברהם,
אברהם אבינו במאור כסדים, מארם נהריים, מסופוטמיה. זה עיראק. גם אני עיראקי. אני עיראקי, כן, כן, אני עיראקי, אני עיראקי. קמה עליו אחת ואמרה לו, וי אבו אל עליק, לא רואים עליך. יוסי, אנקדוטה קטנה. תן לה לשיר. אשכול, אשכול הלא יישב, באמת היה המיישב הגדול והבונה הגדול, ובעיניי הוא, אחרי בן גוריון, הראש הממשלה הכי טוב שהיה לנו מכל בחינה שהיא לדעתי. אנחנו עוד לא בסיכומים. רגע, אני יודע, אני מספר לך משהו על המעברות. כן. אז אשכול מורה להקים את האוהלים, נגמרו האוהלים. אז הוא אמר, תחפשו במחסן קרעי אוהלים, לתיקון, ותתפרו מהם אוהלים, תפרו מהם אוהלים. ואז יום אחד מגיע אליו מישהו, ואומר לו, מה יש עוד במחסנים של הצבא הבריטי? אז הוא אומר לו, לוחות פח גליות כאלה. אז הוא אומר, לכו תעשו מלוחות הפח, מבנים כאלה, זה הפחונים. אבל לא עשה את זה סתם. לא היה יסודי, אז הוא אמר, אני צריך מהנדסים בשביל דברים כאלה. אז הוא הביא מהנדסים ושמו את הפחים, הנה זה ספר נהדר, זה בשביל הפח הזה, זה לוי אשכול, ביוגרפיה פוליטית של אהרון למפרום. אמרתי זה נכון, ראיתם? למפרום, יצא לי טוב, וזה גם נמצא פה לקנייה. הוא סידר את זה כך, אתם צריכים להבין שמהנדסים בנו את הצריפונים האלה, הם שמו פח ככה ופח ככה ופח מלמעלה ופח מלמעלה. עכשיו אם היית נכנס לדבר הזה בקיץ, אתה היית נדבק כמו סטייק לתוך הדבר הזה, ואם היית נכנס לשם בחורף היית נכנס כמו לפריזר, אתה פח, הידיים נדבקות לך כמו בתוך פריזר, קור כלבים וחום אימים, וזה היה מה שנקרא פח הלאומים. אבל באופן יחסי לתנאים יצאתם טוב. תראה, אני גדובה כל פעם היה אומר, תראה, אתה לא יכול להגיד מילה נגד אשכול. בהתחלה הייתי כזה חם, בהתחלת הספר, אמרנו, בוא נעשה כזה, אז הוא אומר, אתה לא יכול להגיד מילה, היית רעב? היית רעב? אמרתי לו, תראה, אני לא זוכר שהייתי רעב. היו לנו ארוחות בוקר, לחם עם מרגרינה, בבוקר היו שמים על זה סוכר. בצהריים היה לחם. ומה רע בזה? לא רע. בצהריים היו מגוונים לחם עם מרגרינה וקצת מלח. זה בשביל שזה יהיה צהריים. בערב זה היה לחם עם מרגרינה וקצת ריבה. זה היה בשביל לגוון, היו שלוש ארוחות ביום, שלא תגיד, היינו שום דבר, היית רעב? תגיד את האמת, תגיד מיקי, היית רעב במעברה? לא היית רעב. אני רוצה להזכיר לכם את ששת הימים, המלחמה הזאת שבעצם המנצח הגדול שלה היה לא אחר מאשר לוי אשכול, המלחמה הזאת ניצחה אותו. חני דינור. האמת שאפשר לעשות כזה פתיח לשיר. Ya ba bam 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 Ya ba bam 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 Avir arim salul kayin Vereach oanim Nisa beruach arvaim Im kol pa'amonim Uftar demat ilan v'aven Shvuya b'chaloma Ha'ir asher badad yoshevet Uveliba ירושלים של זהב ושל נחושת ושל אור הלא לכל שירייך אני כינו אך בבואי
היום לשיר לך ולך לקשור כתרים. קטונתי מצעיר בנייך ומאחרון המשוררים. כי שמך צורב את השפתיים, כי נשיקת שרף. אם אשכחך ירושלים אשר כולה זהב. ירושלים ושל אור הלא לכל שירה.